יש לנו קטע בעיה אופטית שאנחנו רואים תמונה רק של עכשיו. הלו. זה בכל מקרה, גם אצלנו. אנחנו רואים שיש לנו בעיה, רואים את הבעיה עכשיו. תסתכל על הסוף. סוף מעשה למחשבה תחילה. נכון עכשיו זה לא טוב. מי אמר לך שהלא טוב הזה הוא לא לתכלית הטוב? ודאי שזה ככה. רק יש לך בעיה אופטית. שאנחנו רוצים את הכל, מה שנקרא, אינסטנט. כאן ועכשיו. וזה ממש לא עובד ככה. ממש לא עובד ככה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, שלא יהיה לבך חלוק על המקום, דהיינו גם אל תחלוק עליו. למה ככה? בשביל מה עשית ככה? איך זה יכול להיות? אמונה שלמה במי שאמר והיה עולם. גם אם הדברים לא מסתדרים לי בשכל. אז בגלל שהשכל שלי דפוק, לא בגלל שהמציאות לא טובה. השכל... לא יכול להאכיל את זה, השכל שלך הוא קטן. כמו שאתה לא מתיימר לומר לי שיש לך עיניים, אני מבין שיש לך עיניים, אבל שאל אותך שאלה, מה המרחק שאתה יכול לראות עם העיניים שלך? ובוא נשאל שאלה אחרת, אתה יכול לראות בחושך מוחלט? לא. זאת אומרת שאתה מוגבל, אוקיי. יש לך כוח? כן. כמה תוכל לרוץ? עד שתיפול. אתה מוגבל. יש לך כוח בידיים? כן. כמה תוכל להרים? בוא תרים את המסעית. איזה מסעית? הרים תבנית ביצים ונופן למדרוב. הרים מסעית? מה? בוא תספר לי עוד. מה כוח אחר גדול? מה? מה שלא תעשה, אתה מוגבל. כמו שאתה מבין שאתה מוגבל בעיניים, בשמיעה שלך, אתה יכול לשמוע עכשיו מה מדברים בעיר? ממש לא. בראייה אתה מוגבל, בשמיעה אתה מוגבל, בריח, אתה יכול להריח מפה מה שיש במקום אחר? גם לא. אתה לא כלב. כלב יש לו חוש ריח גדול, לך לא. כל אחד ניתן לו החושים לפי מה שהוא צריך. אתה כמו העוף שנקרא רעה, הגמרא אומרת שעומד בבבל ורואה נבלה בארץ ישראל? ממש לא. יש לך ראיית לילה, שפנפנים? גם לא. לנץ יש, לך אין. כל דורסי הלילה יש. אתה מוגבל. שאל שאלה, מה חשבת שבמוח אתה לא מוגבל? כשבחו יגביל את המוח, ואמרך אדום, זה התחולה שלך, זה המגה בית, ג'יגה בית, זה הנעלה בית שיש לך, עם זה תחיה. אתה לא יכול להכיל יותר מזה. אז זה שאתה לא מבין, זה מה שהגמרא אומרת. כי לא דבר ריק הוא מכם, ואם ריק הוא מכם הוא ריק. זאת אומרת, אם אתה רואה משהו בתורה שהוא ריק, חס ושלום. מה? זה לא הגיוני. אתה צודק. זה לא הגיוני, כי השכל שלך דפוק, הוא קטן, לא מכיל את זה, אבל זה, זה היגיון של מי שאמר בעיה עולם, לא מחשבותיי, מחשבותיכם, לא דרך אחת, מי אתה? מי אתה? ספר לי, מתי הגעת לפה? מתי יצאת מהביצה? מה אתה מבין מהחיים שלך? מה אתה ומי אתה? מה ערכך? מה גודלך? ביחס לראשונים? איפה אנחנו ואיפה הם? ואפילו הם? אפילו הם, אפילו שלמה המלך החכם מכל אדם שעליו נאמר ויחכם מכל האדם מדרדר ומחלקול ומאמן האזרחי יותר באברהם, יותר מיצחק, יותר מיעקב, יותר מיוסף חלקול שחלקל את כל העולם עבר את כולם הוא אמר, אמרתי יחכמה והיא רחוקה ממני אמרנו, אני לא מבין פרה אדומה לא מבין, לא מבין, אז מה הוא עשה? זרק את הכיפה? טוב, אני לא מבין, אני הולך כאן מתחילה האמונה שלך מה היית מבין הכל? אז אתה לא עשית מאמונה אתה עשית כי אתה מבין כשאני עושה אפילו שאני לא מבין, או עכשיו זה ראיה שכל מה שאני עושה בתורה זה בגלל שהשם ציווה, אבל בגלל שאני מבין. מה היית מבין? אז אתה לא עובד את השם. אתה עובד את השכל שלך.